השירות לעיוור במשרד הרווחה בעצם הוא זה שנותן את תעודת העיוור אחרי שהאדם עובר את ההכרה שהוא עומד בקריטריונים שמוגדרים בחוק ובתקנות לגבי מי מוגדר במדינת ישראל כאדם לקוי ראייה. לא ניכנס לזה עכשיו כי זה באמת לא רלוונטי כרגע, אבל מה שחשוב הוא שיש מגוון מאוד מאוד רחב של שירותים ושל זכויות שברגע שהאדם מקבל את התעודה הן ניתנות לו. השירותים והזכויות האלה נועדו כדי לאפשר לו לתפקד ברמה הכי אופטימלית שהוא יכול למרות מגבלת הראייה. אחד השירותים המרכזיים, ידברו עליהם פה, הנושא של הדרכה שיקומית, שירותים חשובים מאוד, שירותי תעסוקה, שירותי פנאי, שירותי חברה, שירותים רגשיים, כל זה חשוב מאוד כדי שאדם עם בעיית הראייה יוכל להגיע לתפקוד מקסימלי. אז בעצם אנחנו אלה שקונים את השירותים האלה עבור האדם העיוור ומאפשרים לו לעשות אותם בצורה המיטבית באמצעות פיקוח ותקנות וכו' וכו'. נעבור לנושא של היום. הכנס של היום בעצם עוסק בכל הנושא של אנשים עם לקות בראייה על רקע של על רקע תורשתי. בעצם ברגע שאנחנו מנפיקים את תעודת העיוור יש לנו את המידע על כל האנשים שעונים על הקריטריונים של מי הוא עיוור או לקוי ראייה, ואז אנחנו יכולים לפלח ולראות את התנודות בחברה, מה קורה עם המחלות, מה מתקדם, מה נעצר. זה מידע מאוד מאוד חשוב שאנחנו בעצם מפיקים אותו גם עבור הקהילה הרפואית, גם עבור הקהילה הטיפולית, כי גוזרים מזה הרבה מאוד שירותים והרבה מאוד טיפולים. אז מה עם המחלות על הרקע התורשתי שאנחנו מכירים? בוודאי הרופאים ידברו עליהם, אבל יש פה רשימה של מחלות שמתחילות בכל הנושא של אבקנות, של קרטוקונוס, גלאוקומה. אבל המחלה בעצם הנפוצה ביותר, שהיא הגורם מספר אחד לעיוורון על רקע תורשתי בישראל, היא RP, רטיניטיס פיגמנטוזה, שאני מניחה שחלק מהאנשים פה יש להם עניין סביב המחלה הזאת. אז כמה נתונים קודם כל כלליים לגבי מדינת ישראל. יש לנו בישראל מעל 23 אלף אנשים נושאי תעודת עיוור, זאת אומרת אנשים שעונים על ההגדרה של מהו לקוי ראייה או עיוור בישראל. יש פער בין אחוז העיוורים היהודים לבין אלה המוסלמים. מסתבר שבקרב היהודים 3.1 אנשים, כאילו 3 אנשים מתוך 1,000 הם אנשים שעונים על הגדרות העיוורון במדינת ישראל. לעומת זאת אצל המוסלמים זה בדיוק פי 2, זה 6 מכל 1,000. הסיבה לזה היא באמת סיבה תורשתית, הסיבה לזה היא בדרך כלל נישואים בתוך המשפחה שגורמים לבעיה הזאת. אם אנחנו משווים לעולם המערבי, אז בעולם המערבי הנתונים באמת מראים כמו בקרב היהודים פה בארץ, שהאחוז הוא באמת 3 פרומיל מהאוכלוסייה, כשבמזרח התיכון, איפה שיש ריכוז יותר גבוה של אנשים מוסלמים שמתחתנים בתוך המשפחה, גם שם זה קופץ באמת לאפילו יותר ממה שקורה פה בישראל, 8 מתוך 1,000. אנחנו יכולים לראות פה, נעשה לנו איזשהו פילוח על האוכלוסייה היהודית דווקא לפי מוצא. מה שאנחנו יכולים לראות זה שגם באוכלוסייה היהודית אנשים שמגיעים מארצות מוצא של אפריקה, זה שוב קופץ 6 מתוך 1,000. לעומת אנשים שמגיעים מהאזור האירופאי והאמריקאי,
או ילידי ישראל, ששם זה 2.5 מתוך 1,000. זאת אומרת, יש הבדל גדול באוכלוסיות, גם בקרב היהודים, בקרב מי שמתחתן יותר בתוך העדות שלו. אז כמה שיותר להתחתן במעורבב, ויהיה רק יותר טוב לכולם. נתונים לגבי האנשים נושאי תעודת העיוור על רקע של RP. אז כמו שאמרתי, RP הוא הגורם הראשון לעיוורון בישראל על רקע גנטי. יש לנו סיבות אחרות על רקע לא גנטי, אבל זה על רקע הגנטי. נכון לשנת 2017, נכון לאתמול, יש 2,700 אנשים שהם נושאי תעודת עיוור בישראל על רקע RP. רטיניטיס פיגמנטוזה. לא כולם יודעים פה, זאת המחלה על רקע תורשתי, שיסבירו פה הרופאים, לא אני. אני רק יכולה לספר לכם על האחוזים, אז בהמשך תקבלו קצת יותר מידע. בעצם 12% מכלל מקבלי תעודות העיוור בישראל נושאים את המחלה על הרקע, את התעודה על רקע זה. ובעצם לאורך שנים רבות, זה בעצם האחוז, זה לא משתנה. תמיד לאורך שנים 12-13% מכלל נושאי תעודת העיוור הם על רקע המחלה הזאת, ותמיד היא המחלה הראשונה שבגינה מקבלים תעודת עיוור על רקע תורשתי. 8% מתוך הקבוצה הזאת הם אנשים שהם לא רק אנשים עיוורים, אלא הם גם חרשים עיוורים. זאת אומרת, יש להם מחלה שנקראת תסמונת אשר, שבעצם מצומצם לשדה הראייה בהתאם למחלה הזאת של ה-RP, אבל בנוסף לזה יש להם גם בעיה של חרשות. אז 8% מהקבוצה של ה-2,700 הם אלה. אוקיי. מה קרה לי? אוקיי. נתון האחרון שאני רק רוצה לציין הוא שכל שנה בערך מתפקדים נוספים לקבוצה הזאת עוד בערך 115 אנשים על רקע המחלה הזאת. המחלה הזאת, הבעיה שלה היא בעצם צמצום שדה הראייה. הוא מצטמצם לפעמים עד כדי סגירת שדה הראייה לחלוטין. והבשורה הטובה לאנשים האלה, מעבר לבשורות שבעצם יביאו פה הרופאים, זה החלק השיקומי והתפקודי. הטכנולוגיה היום עוזרת מאוד גם לתפקד, גם לקרוא במחשב, גם להתנייד למרות סגירת שדה הראייה, ואת זה בטח בהמשך עוד תשמעו. אז אני רוצה רק לאחל לכולכם שיהיה לכם יום פורה ומענה ומעשיר, ובהצלחה.